למרווח בין המחשב, בין מחשבה שנעלמת עד למחשבה שהיא מופיעה. במרווח הזה פשוט המודעות שזה מי שאתם, נוכחות שקטה, היא נמצאת, נוכחת, היא לא משתנה. נוכחות הזאת היא לא תנועה מנטלית. אי אפשר להבין את זה מנטלית. רק אפשר לדעת את זה, כי חווים את זה. ויש עוד דבר שקורה, זה נקרא ידיעה עצמית. ידיעה עצמית היא לא אני חושב על זה ועכשיו אני מבין. פשוט ידיעה שזה אתה עצמך. הידיעה הזאת היא יודעת את עצמה כעצמה, כחוויה. בסדר? עד כאן זה בהיר.